פרשת לך לך, אנחנו מתחילים לקרוא על הניסיונות של אברהם אבינו. וזה בעצם תכלית האדם, כלשון המסילת ישרים בתחילת ספרו, שהאדם לא נברא אלא לעבוד ולעמוד בניסיון. עיקר האדם זה לעבוד ולעמוד בניסיון. הידיעה הזו מאוד מאוד חשובה. אנשים לא אוהבים ניסיונות. אנשים לא אוהבים שיש להם איזה תקיעות בחיים. אנשים אוהבים שהכל הולך חלק, אין התמודדויות, אם זה בגשמיות, פרנסה, הבריאות, שלום בית, ההצלחה בכל העניינים, הילדים והכל. אם זה ברוחניות, שאין מניעות, שהכל הולך כמו שעון, שיעורי תורה, תפילה בציבור, אין, הכל הולך. כשנתקלים באיזשהו ניסיון, אז מתמלאים בזעף, בזעם. למה זה קורה? מה עכשיו אני צריך פה להתאמץ? הרבה? מה אני צריך עכשיו פה להתאמץ? מה אני צריך עכשיו פה למה זה קורה? זה לא אמור לקרות. כמה זה טעות, וכמה האדם במצב כזה ממש לא יוכל בשום פנים ואופן למלות את המשימה שלו בעולם. כי האדם נברא לעבוד ולעמוד בניסיון. זה בעצם תכלית האדם. להתמודד, ללכת על קשיים ולהתאמץ, והעיקר לקחת את זה בכניעה ובסבלנות. זאת אומרת, להיכנע להתמודדות, לא להיכנע ליצר, חס ושלום, אבל להיכנע להתמודדות, להסכים בחפץ לב, להבין שזה החיים, זה רצון השם, שאני אתמודד עם הסחורה הזו שעכשיו הקדוש ברוך הוא שם עליי, אם זה מלחמה עם הגאווה, אם זה מלחמה עם הכעס, מלחמה עם הקמצנות, מלחמה עם שמירת העיניים, שמירת הלשון. כשאדם מבין שהניסיונות הם שליחי השם, הם שלוחים מאת הקדוש ברוך הוא, אז האדם מקבל את זה בסבר פנים יפות. מבין שהוא קיבל הזמנה להיאבקות. מאיפה הוא קיבל את ההזמנה? קיבל הזמנה להיאבקות מהמקומות הגבוהים ביותר, וזה בגלל הערכה שמעריכים אותו, זה בגלל הכבוד שמכבדים אותו, שהוא ראוי להיאבק, ולכן קיבל הזמנה להיאבקות, מוזמן להיאבק, פלוני עם פלוני, מוזמן למשחק, להיות שחקן במשחק כזה וכזה, מכיוון שהוא שחקן טוב, הוא אדם שבאמת יודע לראות בניסיונות מכובדות, לא עצבנות, וזעם וכעסים. כשאדם רואה את הניסיונות שהם באמת באמת מאת השם, אז יש לו את הכוח לעמוד למולם. וככה צריך לראות את הניסיונות כשלוחי השם. אדם מכבד את השליח. לפי מה אדם מכבד את השליח? לפי מי שלח אותו. כשבא דופק לך מישהו בדלת, אומר לך, אני שליח ממס הכנסה. אוי אוי, אז הנה שלחו אותך. אתה פותח לו את הדלת איזה 5 סנטימטר, פחות, מציץ עליו בחצי עין ואומר לו, מה רצית? למה? כי הוא שליח, מי ששלח אותו זה מס הכנסה. אבל אם מישהו דופק לך בדלת ואומר לך, שמע, אני שליח מהרב הראשי. אתה שליח מהרב הראשי, ברוך הבא, פותח לו את הדלת, מה תשתה, מגיש לו כיבוד. זאת אומרת, השליח מתכבד לפי המשלח. אם המשלח משלח מכובד, אתה תכבד את השליח. אם המשלח הוא משלח שאתה מואס בו, אתה גם תמאס בשליח. אם האדם מבין שהניסיונות זה שליחי השם,
אתה לא תמאס בהם. כי זה שליחים מבורא עולם. זה שליח שהקדוש ברוך הוא עכשיו שלח כדי לנסות אותך. אבל אם, כמו שאנשים אומרים, מעשה שטן, זה השטן, זה. אתה צנא אותם כמו שאתה שונא את השטן, תצנא גם את הניסיונות. ותתחיל לזעוף ולזעום ולכעוס. וכי היצר הרע יכול לעשות בבן אדם מה שהוא רוצה? ואתה מושל בכל? הקדוש ברוך הוא מושל בכל, בכל כוחות הרוע שבעולם. כל הניסיונות של האדם הם מדוקדקים מן השמיים. והאלוקים ניסה את אברהם, 10 ניסיונות התנסה אברהם, אבינו, מה זה לא בהשגחה? זה ניסיונות בהשגחה פרטית ופרטי פרטית, או כמה עניינים יש בניסיונות האלה. וזה בעצם מסר לכל אדם ואדם. וזה תכלית האדם. זה תכלית האיש היהודי. תראו, בתורה הקדושה שלנו, כמעט כל פרשת בראשית עוסקת באדם הראשון. כמעט כל פרשת נוח עוסקת בנוח. מי לך לך? יש לך עוד איזה 9 פרשיות עד סוף ה-9-10 פרשיות? עוסק באברהם, יצחק ויעקב. מה? זה כל האנשים שהיו באותו זמן? 3,000 שנה, זה מה שהיה במשך העולם? אדם הראשון, נוח, אברהם, יצחק ויעקב. תראו בסוף פרשת בראשית, סוף פרשת נוח. ויחי וימות, וילד בנים ובנות, ויחי וימות, וילד בנים ובנות, ויחי וימות, וילד בנים ובנות, ויחי וימות. תורה כותבת אותם כמו 10 בני המן. תקרא את זה, צ'יק צ'ק, תעבור מה שנקרא. אלופים, סוף פרשת וישלח, אלוף עשיו, אלוף כנז, אלוף עמלק, אלוף, אלופים. מה, כל אלוף יש לו איזה היסטוריה לספר עליו. אדם סתם נהיה אלוף, כמה סיפורים יש לספר עליו, איזה מבצעים הוא עשה, מה הוא עשה. אתה רואה מה תקע, תקע, תקע את זה מהר. אלוף, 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 תלפלף אותה מהר, מהר. למה? מכיוון שהם לא תכליתיים. לפי זה גם תשובה, למה התורה בכלל כותבת אותם? אם הם לא מעניינים, למה התורה כותבת אותם בכלל? למה התורה מעריכה, ויחי וימות, ויחי וימות? אז קודם כל, תשובה אחת, זה מחזק את האמונה. כשאתה רואה שהתורה היא ספר שנותן לך בדיוק לפי השנים, תאריכים, מה היה, וזה נולד, איך באו הדורות, זה הוליד את זה, וזה הוליד את זה, וזה הוליד את זה, וזה הוליד את זה. זה מחזק לאדם את האמונה, לראות שבעצם כל ההיסטוריה של התורה הקדושה היא לפי מניין השנים שאנחנו מונים להם, אלפים, תש"פ, זה החיים, זה בריאת העולם, אתה יכול לראות את זה בהיסטוריה של הבני אדם שנולדו ומתו. דבר שני, טעם שני שהתורה כותבת את כל ההיסטוריה של על אף שהתורה מקצרת בהם, משמע שאין עניין להאריך, אז למה לכתוב אותם בכלל? התורה בכוונה כותבת אותם בקיצור כדי שתבין במי יש להאריך ובמי יש לקצר. אם התורה לא הייתה כותבת אותם, אז זה לא היה מודגש ולא היה שקוף עד כמה האבות הקדושים הם עסק של התורה הקדושה שכל כך מעריכה בהם כל כך הרבה פרשיות. לעומת האחרים שהתורה מקצרת. כשהתורה קיצרה פה והאריכה פה, אז אתה מקבל מבט נפלא, משקף, מה תפל, מה העיקר. אם התורה בכלל לא הייתה כותבת אותם, אז אין תפל. העיקר לא ניכר אלא מתוך התפל. כשאתה רואה מה תפל, מה העיקר, אז אתה מקבל דגש על העיקר. לכן, כבר שהתורה רצתה להדגיש לנו את האבות הקדושים, שהם התכליתיים, אז התורה כתבה את השאר בגדר תפל, ואז האור ניכר מתוך החושך. ברוך את זה רב, מה אלה המלך? הכל נהיה מדבר. וזה בעצם המטרה של התורה הקדושה באריכות, הסיפורים של האבות הקדושים, לספר את ההתמודדויות שלהם, הרי בסך הכל, התורה לא מספרת לנו איזה חיי גן עדן חיו האבות הקדושים. איזה חיי גן עדן היה לאברהם, ליצחק, ליעקב. התורה מספרת רק את דווקא את הנקודות, את העקדה, את הבארות שהוא חפר והפלישתים סתמו, את התרבות רעה שהוא סבל מעשיו. אמרתי פעם, חושבני שיצחק אבינו סבל איסורים יותר מאברהם ויצחק. על אף שמי שמסתכל בפשטות התורה,
רואה אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות, היה רעב בארץ, לקחו את אשתו וכולי, טוב, גם זה כזה יצחק, אבל יצחק לכאורה חי טוב. ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ימי השערים, ויבחרו השם. יצחק היה עשיר גדול, ולא לא מסופר על איזה התמודדויות מסוימות ומיוחדות של יצחק. אבל בעצם, אפשר לומר שיצחק חי את החיים הכי קשים, את האיסורים הכי קשים. והראיה, חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא לקח את אברהם אבינו 5 שנים לפני הזמן שהיה צריך למות. אברהם אבינו נפטר בגיל 175, והיה צריך לחיות 180 שנה. כל האבות היו צריכים לחיות 180 שנה. רק יצחק חי 180 שנה. אברהם 175, יעקב אבינו 147, וזה מסיבות שחז"ל אומרים למה. אבל 5 שנים שהורידו לאברהם אבינו, למה הורידו לו? כדי שלא יראה בתרבות רעה של עשיו נכדו. כדי שאברהם אבינו לא יראה בעבר, כך הוא היה עוד ילד. עוד 5 שנים הילד כבר נהיה בחור, וכבר יצא לתרבות רעה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ראה איזה איסורים אלה, איזה סבל זה, לראות תרבות רעה בתוך הבית. לקחת מאברהם אבינו 5 שנים, יש לנו מושג מה זה, לקחת מכזה צדיק 5 שנים, כן, שלא יטעום את הטעם המר של עשיו שיוצא לתרבות רעה. נו, אז מה יצחק יגיד? יצחק גידל אותו מגיל 60 עד גיל 180. 120 שנה סחב איתו. אברהם אבינו, כדי שחמש שנים לא יסבול איתו, לקחו אותו 5 שנים קודם. יצחק גידל אותו מגיל 60 עד גיל 180. לכן צריכים להבין שהאבות הקדושים הם לא אכלו דבש בעולם הזה. כל אחד ואחד עם ההתמודדויות שלו והניסיונות שלו ועבודה על המידות, ובשביל זה נהיו אבות הקדושים. מה, בחינם אנחנו מזכירים את זכותם? אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. הזכויות שלהם זה מכוח הניסיונות הקדושים. יוסף הצדיק סתם זכה לתואר צדיק, הניסיונות שהוא עבר. יוסף הצדיק במצרים, בחור, עם כל במקום הכי טמא בעולם, לקחת אותו מחיקו של יעקב אבינו, המקום הכי קדוש בעולם, ולשים אותו במצרים, ערוות טומאת העולם. ושמה להעביר אותו בניסיון קשה, ושמה לשעבד אותו כעבד, ושמה להשפיל אותו, ושמה ומזה הוא צמח. 12 שנים בבור, שנה של ניסיון, 13 שנים, מגיל 17 עד גיל 30, השנים הכי יפות של הבן אדם. יוסף הצדיק עבר אותם במצב של משבר, של בית סוהר, של לשבת עם פושעים, ולשבת עם אנשים בבית הבור. דוד המלך את השנים היפות שלו, עד גיל 28, איפה עבר אותם? גם כן, בהשפלה, בחשדות, ברעיית צאן, בשפל המדרגה. ומזה צמח דוד המלך, לזכות את דרגות שאי אפשר לתאר אותן. יוסף הצדיק זכה לדרגה של לשלם טובה תחת רעה, בתכלית השלמות, כמו שעוד נאריך בזה, בעזרת השם, פרשיות הבאות. דוד המלך זכה לדרגות שאין לשער ואין לתאר אותן. רק נזכיר משפט אחד. מה הוא אמר? השם לא רמו, לא גבה ליבי ולא רמו עיניי. לא גבה ליבי בשעה שבא שמואל למשוח אותי למלך. ולא רמו עיניי בזמן שניצחתי את גאולת הפלישתי. אנחנו יכולים להבין איזה מושגים אלה, איזה מושגים של מידות אלה. לא גבה ליבי בשעה שבא שמואל למשוח אותי למלך. אדם מושכים אותו למלך, תגיד לא גבה ליבי. ניצח את גוליית הפלישתי, שכל ישראל לא היה מי שיעז לבוא ולהילחם איתו. ניצח אותו דוד המלך. לא רמו עיניי, השארתי אותו בן אדם. ככה, זה הישגים שאין השכל יכול להבין אותם בכלל. מכוח מה? מכוח הניסיונות שהם עברו. זה מה שרומם אותם. צריכים להבין. הניסיונות נועדו אך ורק לרומם את הבן אדם. מורה עושה מבחן. יש מבחן. למה הוא עושה מבחן? לרסק את התלמיד? לא. המבחן, איך שלא יהיה, אמור להעלות את התלמיד. למה? אם התלמיד יעמוד במבחן, אז הוא יקבל ביטחון, יקבל מרץ, שמחה, להמשיך למבחן הבא. אם הוא ייכשל, הוא גם ייבנה מזה. ילמד את הלקחים. למה נכשלתי? מה לא טוב? זאת אומרת, למי שחכם ומבין את מטרת המבחן, המבחן תמיד נועל להעלות את הבן אדם,
להוליך אותו על דרך המלך. בין אם הוא ניצח, בין אם הוא נכשל. תמיד המבחן אמור להוליך אותך על דרך המלך. אם ניצחת, אז ייתן לך ביטחון ומרץ ורצון להמשיך הלאה ולעמוד. וגם אם נפלת, אתה תבין מה הלקחים שאתה צריך להבין, מה שנפלת. הניסיון שהקדוש ברוך הוא מציב לבן אדם, זה תמיד אמור להעלות אותו על דרך המלך. אם האדם עמד בניסיון, אז בוודאי, הוא מקבל ביטחון, שמח, מודה לקדוש ברוך הוא שעמד בניסיון, מודה לה' ברך שהקדוש ברוך הוא עזר לו לנצח. ואם הוא נכשל, אם הוא מבין את מטרת הניסיון, מבין מי שלח אותו, ומה המטרה שלו, הוא לא, הוא עושה תשובה, הוא מפיק את הלקחים, מה אני צריך לעשות כדי לעלות את דרך המלך. אבל הוא מבין שהניסיון לעולם לא אמור לרסק את הבן אדם. בכל מצב, הניסיון אמור רק להוליך את הבן אדם על דרך המלך. אתם, אין לכם מושג כמה אני פוגש אנשים ומדברים איתי, כמה אנשים מטלפנים בטלפון, וכולם, כולם סביב אותו שאלה. הרבה, זאת אומרת, סביב אותו שאלה. למה הקשיים? למה הניסיונות? למה יש לי את המניעות בעבודת השם? ולמה יש לי כל כך קשיים? ולמה לא הולך? ולמה, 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 מה הקדוש ברוך הוא רוצה? ולמה, ולמה? צריכים להבין שהעולם הזה שלנו זה עולם של עבודה. מה הם רוצים? הם רוצים לחיות בחיים חופשי. אבל חז"ל מה אמרו? במתים חופשי. זה הבעיה של האנשים. זה הבעיה שלהם. הם רוצים לחיות בחיים חופשי. אבל חז"ל אמרו, במתים חופשי. במתים אתה חופשי מהניסיונות, חופשי מההתמודדויות, חופשי מהכל. בחיים אין חופשי. בחיים צריכים לעמוד. צריכים לעבוד ולעמוד. בעל שם טוב, כשנפטר, היה ממלמל. ותלמידו, אולי הרב יעקב יוסף פולנה, לא יודע מי בדיוק, אולי נחשבו, בא והתקרב לשמוע מה הוא אומר. מה, השם טוב, עוד רגע עומד לסגור את העיניים ולהיפטר מן העולם? מה הוא ממלמל בשניות האחרונות של החיים שלו? מה הוא שמע אותו אומר? אל תבואני רגל גאווה. מתפלל הקדוש ברוך הוא ואומר, אל תבואני רגל גאווה. איזה גאווה, ריבונו של עולם. הסביר פעם, כמדומני רב שלום שדרון, איזה גאווה יכולה להיות לבן אדם עד סוף ימיו, עד הרגע האחרון של החיים. איך יכול להיות לאדם גאווה, עוד רגע הוא סוגר את העיניים והולך לקבר, מה גאווה? אמר רב שלום שדרון, אדם עומד להיפטר מן העולם, אומר, או, עכשיו יעשו לו מודעות של מטר על מטר, ויכתבו את השם שלו באותיות ענק, וכמה יבואו ללוויה שלו? 100,000, 200,000, מספדים, אם הוא יכול עכשיו להזמין את המספדים מעכשיו, הם מזמין אותם מעכשיו, אבל לא נעים, טוב. אבל הוא חושב, בטח מי יבוא להספיד אותו, פלוני, אלמוני, רב כזה, רב כזה, ומה יגידו עליו? עד הרגע האחרון בן אדם יכול לסבול מהגאווה. לכן היו צדיקים שציוו שלא יספידו אותם. למה נתנו צבא שלא יספידו אותם? למה? מה אכפת לך? אחרי שאתה מת, מה אכפת לך? שיספידו, מה אכפת לך? מה? אתה מרגיש גאווה אחרי שאתה מת? התשובה, חששו מגאווה מתי? לפני שהוא מת. ציוו לא להספיד אותם כדי שיצרה לא יבלבל לו את המוח. אתה תמות, יגידו עליך ככה. אתה יודע מה? עושים צבא, אל תספידו אותי. הם לא פחדו מגאווה אחרי שאדם מת, אין לו גאווה. אחרי שאדם מת, הוא יודע בדיוק, בדיוק מה הוא. לטוב או למוטב. וגם אם הוא טוב, וגם אם הוא צדיק וחסיד, אין לו גאווה. הוא יודע את האמת, הוא יודע שהכל מת השם, אין על מה להתגאות, אין על מה להתרברב. אבל מה שהם נתנו צבאה, לא להספיד אותם, היצר הרע מבלבל להם את הראש. מה יגידו, מה יגידו. לכן, האדם צריך להבין. צריך לקיים את זה? צריך לקיים את זה? יש כאלה שלא קיימו את זה. לא, למה? השאירו צבא, שאירו לעשות. טוב, זה כבר השאירו לרבנים, מה עושים באמת, כן, כיבדו את זה, לא כיבדו את זה, אבל בדרך כלל מכבדים את זה, כן, כן, בטח. לכן, צריכים לזכור שהניסיונות של האדם זה לא דבר רע. ובפרט כשזה בעבודת השם. ומה אני רוצה פה לחדש? מה שהרבה הרבה לא מבינים. ואומרים, תראה, אבל הניסיונות מורידים אותי בעבודת השם. למשל, רווק רוצה להתחתן, אדם
אומר, תשמע, ריבונו שלם, בגלל שאני לא נשוי, אני נחשב, ואתה לא עוזר לי, אני רק רוחניות, אני לא מבקש כסף, לא מבקש זר, אני רוצה לעבוד את השם. אין לי מספיק כישרונות, אני לא יכול ללמוד, אין לי זמן, תרדות הפרנסה, אני לא יכול ללמוד, אני רוצה עבודת השם, ולמה, למה לא הולך לי, למה יש כאלה לומדים בכולל כל היום, למה אני לא, וכולי, וכולי, וכולי. כאן האדם חושב, או, איזה גיבור אני, או, פה אני יכול גם לנצח את הקדוש ברוך הוא, למה, יש לי טענות, מה אני בא? אני בא לקראת השם, אני בא לעבוד את השם. הוא לא מבין שהוא טועה טעות גדולה מאוד. העולם הזה שלנו, הוא נועד לעבוד את השם בסחורה שהקדוש ברוך הוא נותן לך. לדעתך זה סחורה ג', תעבוד עם סחורה ג'. הקדוש ברוך הוא נתן לך לתפור חליפה עם בד, סחורה ג', שאתה תופר וזה נפרם וזה מתקלקל, אתה תופר פה, נהיה חור פה, ואתה, זה הסחורה שקיבלת, חביבי. תפור חליפה עם בד סוג ג', אין מה, כך הקדוש ברוך הוא רוצה, זהו. עוד הפעם, כמו שהזכרנו קודם, הסחורה שאתה מקבל, זה לא סחורה שאתה יצרת אותה. אדם בדרך כלל מתנסה בניסיונות, יש לו מחשבות. כמו שלאחרונה כמה דיברו איתי, מחשבות בתפילה, מחשבות בלימוד התורה, ומתרוצצות להם כמה בלבולים, ומחשבות שליליות, ולא טובות, ולא צנועות, וכו' וכו'. מה אני עכשיו? זה לא מתאים לי, זה לא, אני לא בזה כבר, אני פעם הייתי, עכשיו אני לא, עכשיו. ויש להם כל מיני שאלות ומענות, ולמה, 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 ולמה. מה התשובה? צריך להגיד לבן אדם, תשמע, אתה נדמה לך שיות ולך, יש לך את כל הדברים האלה, אתה איזה מוצר פגום, אתה איזה אחד שלא יוצלח, אחד שלא שווה כלום. מה עושים אצלך כל היצרים האלה? אבל זה לא נכון. מכיוון שהם שלוחים מאת השם, אתה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. יש לך נשמה קדושה. נשמה שנתת בי תאורה, אתה וראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי. יש לך נשמה קדושה מאוד מאוד. אלא שהקדוש ברוך הוא רוצה שהשלמות של הנשמה שלך תגיע על ידי הסחורה שהוא נותן לך. אז הוא נותן לך סחורה סוג ג'. יש אחד מקבל אישה צדקת, יש אחד מקבל אישה צדקנית שמרוממת אותו ומעלה אותו, ויש אחד מקבל אישה מרשעת, אישה מידות לא טובות, אישה עם... והוא אומר, ריבונו של עולם, אני עם אישה כזו אני יכול לעבוד את השם? עם אישה כזו אני יכול להתקדם? ומה הוא חושב? הקדוש ברוך הוא, מה אני שווה, אני לא שווה, תראה מה הקדוש ברוך הוא נותן לי, תראה. אבל הוא טועה טעות גדולה, מכיוון שאם זו הסחורה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, זה מאהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הכל שלך נותן לך את הסחורה הזו, תעבוד עם הסחורה הזו, תעבוד את השם עם הסוג העבודה שאתה עובד בה. אם זה המקום, אם זה השכונה שלך, אם זה החברים שלך, אם זה המשפחה שלך, אם זה... תעבוד את השם עם הסחורה שנתתי לך. אם אתה מחפש סחורה אחרת, אז אתה מרדן. זאת אומרת שאתה חושב שאתה מבין יותר ממה שהקדוש ברוך הוא מבין. אם הקדוש ברוך הוא אומר שאני מבין שהשלמות שלך, שלמות הנשמה שלך זה עם הסחורה הזו שנתתי לך, אז איתה אתה צריך לעבוד, עם הסחורה הזו תעבוד. מה אתה מחפש סחורות אחרות? לא יתאים לך סחורות אחרות. לך יתאים דווקא הסחורה הזו. ולכן, התורה הקדושה מספרת לנו על הניסיונות של האבות הקדושים. לא על ההישגים שלהם. זה כתוב בחז"ל, בתורה שבעל פה. חז"ל, אומרים שאברהם אבינו, היה לו 400 פרקים במסכת עבודה זרה שלו. אברהם, האבות הקדושים היו עובדים את הקדוש ברוך הוא. כסוסים בין ביצעי המים, הרבה שבחים, התורה מספרת על האבות וכו' וכו'. אבל התורה עצמה מספרת בעיקר על הניסיונות שלהם, על ההתמודדויות שלהם, על איך הקדוש ברוך הוא ניסה אותם, ואיך הם עמדו בניסיון. תראו מה שכותב החידה. החידה מביא בספר ברית עולם, הוא מביא את ספר חסידים. בספר חסידים כתוב דבר מעניין מאוד. הוא אומר, וגם זה מובא במורה נבוכים, גם הרמב״ם כותב את זה, פרק נ"ג. האבות הקדושים לא הסיחו דעתם מדבקות בשם ומעבודתו אפילו לא לרגע אחד ביממה. כך הוא מביא. 24 שעות ביממה האבות הקדושים היו דבוקים בקדוש ברוך. לא הסיחו דעתם מהקדוש ברוך. הוא אומר החידה, אבל אני מצאתי איזה קונטרס ישן על קלף מתלמידי ספר חסידים, ששם כתוב שהאבות הקדושים היו לומדים 15 שעות ביום. אז הוא אומר, איך זה מסתדר עם הספר חסידים? אחרי שמצאתי מהתלמיד שלו שהיו לומדים 15 והוא כתב 24 שעות. מה מתרץ החידה? הוא אומר ככה,
15 שעות ביממה היו לומדים תורה, וביתר התשע שעות היו מכוונים ליבם למקום, לחשוב ביראתו, ורוממותו ודבקותו, בין בחלום, בין בהקיץ. זאת אומרת שהאבות הקדושים הייתה להם דבקות בקדוש ברוך הוא, בין בחלום, בין בהקיץ. גם אם היו לומדים תורה 15 שעות ביום, אבל שאר היום, זה מעלת, מעלת האבות הקדושים. אבל זה, איך הם זכו לזה? על ידי, והאלוקים ניסה את אברהם, על ידי הניסיונות. צריכים לזכור שהניסיונות שהקדוש ברוך הוא מנסה את האדם, זה בעצם יקרות האדם. אברהם, יצחק ויעקב. זה שלושה אישיים שזה מה שהקדוש ברוך הוא בעולם. בזמן אברהם, מה היה לקדוש ברוך הוא? את אברהם, אחד היה אברהם. יצחק, זה מה שיש, זה הצדיק שיש. יעקב, עד שהביא את השבטים, זה הצדיק שיש. נו, מה הקדוש ברוך הוא פינק אותם? אדם שיש לו בן יחיד, בן צדיק, בן שכולם, כולם סוטים מן הדרך, ויש לו בן אחד יחיד וצדיק, כמה הוא מפנק אותו, כמה הוא מעודד אותו, וכמה נותן לו את כל העולם כולו. נו, האבות הקדושים הם היו הבנים היחידים של הקדוש ברוך הוא. אברהם היה בודד בעולמו, יצחק בודד בעולמו, יעקב בודד בעולמו. הקדוש ברוך הוא פינק אותם? שם עליהם ניסיונות. 10 ניסיונות התנסה אברהם, יצחק, סיפרנו מה היה איתו. יעקב אבינו סובל צער מלבן, מעשיו, מדינה, מהצער של יוסף הצדיק. כל החיים שלו, מה זה? ריבונו של עולם. זה הבנים היחידים שיש לך בעולם. תן להם את ה... תן להם את הטוב, תן להם את כל, את כל הטוב שרק לסייע בידם, באמת לתת להם את ההצלחות הגדולות ביותר. ודווקא הם, האבות הקדושים האלה, שהם היו היחידים שיש לקדוש ברוך הוא נחת מהם בעולם. ממי היה לקדוש ברוך הוא נחת בזמן אברהם אבינו? ממי היה לקדוש ברוך הוא נחת בזמן יצחק אבינו? ממי היה לו נחת בזמן יעקב אבינו? רק מהם. ודווקא אותם ניסה והרביץ, וניסה והרביץ. יעקב בגיל 108, מחפש שבת בשלווה, די. עבר את הצער של לבן ועשה ודינה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, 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 לא. יש עוד מה להכות. זה מה שאנשים לא מבינים, שהקדוש ברוך הוא רק לוחץ ולוחץ ולוחץ ולוחץ, וכל הזמן לחץ אחר, ועוד פעם לוחץ ועוד פעם. עובר הניסיון הזה, בא הניסיון הבא. עובר הניסיון הזה, בא הניסיון הבא. הוא אומר, בן אדם בנו של עולם, איך אומרים היום בלשון העממית, תשחרר. רק לוחץ ולוחץ ולוחץ ולוחץ. אבל מה התשובה? הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, כל כמה שאפשר ללחוץ, אני לוחץ. ולמה? מכיוון שהלחץ הזה מחכה לו שכר גדול, טוב נצחי. וכמה שאני יותר אלחץ, אתה תקבל יותר. כמה שאני אלחץ יותר, אתה תקבל יותר. המציאות של האדם בעולם היא מציאות שהקדוש ברוך הוא ברא אותה באפשרות, יותר נכון לומר, עם כל הכלים של העמל. האדם נברא לעמל, מה זה לאדם? אנשים מבינים מה זה האדם נברא לעמל? ניסיונות. אבל האדם נברא לעמל, הכוונה, הגב שלו סוחב עמל. לפום גמלה שיחנה. האדם לעמל נברא, לא הכוונה כפשוטו שהאדם נברא בשביל לעמול. האדם לעמל נברא, האדם במהותו, הגב שלו סוחב עמל. יש לאדם במהותו את הכוח לסבול עמל, מכיוון שאם האדם מסתכל בעין נכונה על התפקיד שלו בעולם, על התכלית שלו בעולם, אז הוא סוחב את העמל, הוא סוחב את הכובד בסבר פנים יפות. לכן, התכלית של האדם זה הניסיונות. מה שיש הפוגה בניסיון לניסיון, זה בשביל לתת לבן אדם כוח, כדי שאדם לא יתרסק. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם לפי כוחו. וכמובן, אם האדם מגדיל את כוחו, אז יהיה לו ניסיונות יותר, אבל זה לטובתו. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ממעט לאדם מהניסיון, בגלל שאדם לא מגדיל את כוחו, לא מתבונן מספיק, לא עובד מספיק. למשל, למה הדבר דומה? סטודנט, לומד באוניברסיטה. לומד, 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 מוציא תואר ראשון. טוב, התעייף, למד תואר ראשון,
מה הוא עושה? נוסע איזה חודשיים לאמריקה, לחוץ לארץ, ככה לנוח, לנשוף, לטייל, לקבל כוחות. אבל מה המטרה שלו? בשביל התואר השני. גמר תואר שני, הוא מתפוצץ מהלימוד, הולך נח, מנוחה, נח פה, נח שם. אבל מה המטרה שלו? תואר שלישי. גם כשהקדוש ברוך הוא נותן הפוגה לבן אדם, ונותן מנוחה לבן אדם, בן אדם צריך לזכור שההפוגה הזה זה בשביל הניסיון הבא. הקדוש ברוך הוא נותן את עינו בניסיון הבא שהוא מציב לך. כי זה תכלית האדם. הקדוש ברוך הוא עובד בלי, איך אומרים היום, נגיד את זה במושגים שלנו, כן? בלי לנוח רגע. הנה לא ינום ולא ישן שומע ישראל. הקדוש ברוך הוא עובד בלי לנוח רגע. וכל הזמן חורש תוכניות איך להעמיד את הבן אדם בעוד ניסיון, ועוד ניסיון, ועוד ניסיון. אתה יושב בלילה, והקדוש ברוך הוא מחשב מה המבחנים שהוא יציב לך למחרת. כביכול, כן, זה לא, הכל אצלנו, זה בין רגע, כן, רק אני מדבר במושגים שלנו. הקדוש ברוך הוא כל היום חושב איזה שיעורי בית הוא ייתן לך מחר. מחר הוא יסדר שפלוני ירגיז אותך. מחר יסדר שפלוני, מחר תבוא אל ארוחת צהריים. מחר, הוא כבר מסדר את היום שלך עם 10 ניסיונות. כל יום מסדר לך את היום 10 ניסיונות, אדם קם בבוקר, אין, הכל כבר מוכן לסעודה, הכל מתוקן לסעודה. הקדוש ברוך הוא כבר סידר לו 10 ניסיונות, הכל מסודר, היום הוא ייפגש עם פלוני, עוד שעה יבוא הניסיון הבא, בשעה 11 יבוא הניסיון הבא, בשעה 12:30 יבוא הזה, הכל מתוכנן, מתוקתק מראש. כמה אדם מתנשא במשך היום, וכמה אדם, הכל מסודר ומתוקתק. כמה אתה יכול וכמה... לכן, ההפוגות שיש בניסיון לניסיון, זה פשוט מטרה כדי שאתה תעמוד ותקבל את הכוח לניסיון הבא. הספרתי פעם, בא אליי איזה בחור אחד שחזר בתשובה, בתחילה, כידוע שהקדוש ברוך הוא בתחילה נותן הרבה אור ונותן הרבה חשק ונותן הרבה התלהבות ונותן הרבה ככה שאדם... ירגיש באמת את הקדוש ברוך הוא, טעם מתוק של תורה, מתיקות ש... אז הוא נכנס ככה לישיבה, אז אתם יודעים, בשבועות הראשונים, שבועיים שלוש הראשונים, מלא התלהבות, כמעט לא יורד לחדר אוכל, כמעט לא יושן, זה כידוע אצל אלה שבהתחלה מקבלים את האור הגדול מאת השם, זה כתוב בהרבה ספרים, כתוב במכתם אליהו מביא את זה, ועוד בהרבה ספרים זה מובא, שזה מתנה שהקדוש ברוך הוא בא אליי, אחרי זה שלושה שבועות שהוא ככה ממש מרחף מה שנקרא. אז הוא בא בבוהל, הוא אומר לי, הרב, אני מרגיש שאני לא נורמלי, אני מפחד. אמרתי, למה אתה לא נורמלי? הוא אומר, תראה, אין לי יצרה לכלום, אני לא יודע. אתה יודע איזה חשקים היה לי בעבר? איפה הייתי? מה רציתי לדחוף את כל העולם רציתי? היום לא בא לי כלום. בא לי רק תורה ורק ללמוד ורק זה, מה, אני נורמלי? ככה זה, אני לא אשתגע, לא יודע מה. אמרתי לו, תשמע, הלוואי שזה היה ככה. רק לצערי, ואולי זה לשמחתך, אבל רוצה לבשר לך, שעוד היצרה יחבק אותך חזק חזק, אתה עוד תזכה לחיבוקים חזקים ממנו, ועוד יפגוש אותך בהזדמנות. זה זמן שהקדוש ברוך הוא כרגע נותן לך כדי שתטעם, טעמו ורו כי טוב השם, לתת לך את המתיקות של התורה, המתיקות של המצוות, אבל... יצרה שלך לא מת, הוא לא מת, הוא חי, בריא אולם, אתה עוד תיפגש איתו. זאת אומרת שבעצם האדם צריך לזכור, האדם לא נולד בשביל ההפוגה, האדם לא נולד בשביל הימים שהוא מרגיש את שהכל קל, והכל רץ, והכל הולך. וגם הגדולים, כל הגדול בחברו יצרו גדול ממנה, יש להם את הדקות של המידות, את הדקות של הענווה, ואת הדקות של הכעס והקפדות. הניסיונות, הם לא עוזבים את הבן אדם. הניסיון של הבן אדם זה עד כל רגע ורגע בחיים שלו. מסופר, לא זוכר, נגיד מזריץ' או מישהו אחר, לא זוכר. כשהוא נפטר, שאלו אותו, מי נשים רבי אחריך? מי נשים רבי אחריך? אמר להם, מי שתשאלו אותו, איך ממגרים את הגאווה ויענה לכם, אני לא יודע, אין לי תשובה. עד עכשיו אני בעצמי בבעיה הזו. זה, תשימו אותו רבי. אחרי שהוא נפטר, הלכו לצדיק פלוני, אמרו לו, מה עושים עם ה... איך ממגרים את הגאווה? אמר להם, יישב בקרן זווית, ילבש בלוי שחור. לא זה.
הלכו למישהו אחר, ידבר בנחת, ראשו למטה, לא זה. עד שהלכו, אני לא זוכר, זה בסופו של חזות, אני לא זוכר למי הלכו. אמר להם, אוי ואבוי, למי באתם? באתם אליי? אני עד היום עובד ולא מצליח למגר את העניין הזה, זה הולך וזה בא. אתה תהיה רבי שלנו. זאת אומרת, האדם שמבין שהניסיונות זה רק לרומם ורק לנסות, הוא לא קץ בהם. הוא לא מואז בהם. הוא מבין שזה שלוחי השם. הוא מסתכל על המשלח. הוא לא מסתכל על השליח. מסתכל על המשלח. והמשלח זה בורא עולם, שהוא שולח את הניסיונות לאדם. לכן תכבד את השליח. מה זה תכבד את השליח? אז בחור זיכר אותי, עשיתי ספר יישוב הדעת. שם הפרק שני, עשיתי פרק שלם ארוך, שנקרא נכנעתי וניצחתי. הפרק הזה אני חושב שהוא מאוד מאוד יסודי, שכל אדם צריך לקרוא אותו, מפני שזה יסוד גדול מאוד מאוד בהצלחה של האדם בכל ההתמודדויות שלו בחיים. לקבל את הניסיונות ושיהיו אשר יהיו. הן אם זה בתחום הרוחני, הן אם זה בתחום הגשמי. דבר ראשון, בקניעה. זאת אומרת, בלי זעם, זעף, עצבנות והתפרצות. כשאדם, ולזכור טוב, כשאדם ניגש להיאבקות באיזה תחום שהוא, של ניסיון שהוא, אם זה בעצבנות, מה נפל עליי עכשיו? מה זה בא עכשיו? למה זה בא ועצבני מזה? ייפול בטוח. בטוח שהוא לא ינצח. אין ספק שהוא ייפול. הסוד ההצלחה של האדם, באת? ברוך הבא. אתה שליח השם. עכשיו, כמו שברוך שלח אותך להיאבק איתי. אז אני, ברוך הבא שבאת. כמו שהזכרתי קודם. כשמזמינים שחקן לאיזה משחק, שולחים לו הזמנה מכובדת, יש עכשיו משחק אולימפי, עולמי, אתה מוזמן להיות מהשחקנים של המשחק. הוא הולך להיאבק, הוא הולך לשחק, הוא הולך לעמוד בהתמודדות מאוד מאוד קשה, מאוד מכריעה, אבל הוא מקבל את זה בכבוד, הוא קיבל את זה מהוועד העולמי, שאני יודע מה שקשור למשחק הזה, למשחק הזה, או להיאבקות כזו. אדם צריך להבין, כשאדם מקבל ניסיון, אתה קיבלת הזמנה מבורא עולם. אתה קיבלת מכתב מכובד מהקדוש ברוך הוא שיזמין אותך להיאבק. ולכן אם אתה מקבל את זה ב- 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 בשמחה, אתה תנצח. כי אתה הולך בשמחה, אתה הולך באמונה, שקיבלתי את זה להרים את הכבוד שלי, קיבלתי את זה בשביל שאני מכובד, קיבלתי את זה דווקא בשביל שאני מכובד. איך לשון המדרש, תראו לשון המדרש, מדרש מבהיל. אומר המדרש, מדרש רבה, אין ראוי להיות מצורעים, מוקשחין, או כל מיני בעלי מומים, אלא בישראל. ולמה יש אותם באומות העולם? כדי שלא יאמרו כמה מנוגעת ומה זו. אומר המדרש, דע לך, שלא ראוי להיות בעלי מומים, מצורעים, עניים, וכל מיני, רק בישראל. אומות העולם, אין טעם לתת להם את זה. אין טעם, מה אתה? תשים צרעת על חמור, מה תשיג מזה? אם הקדוש ברוך הוא עשה עוד זה גם באומות העולם, זה מפני כבודם של ישראל, שלא יאמרו כמה מנוגעת ומה זו. כל הבעלי מומים, רק, משותקים, רק אצלהם. נכים, רק אצלהם. חולים, אז זה לא כבודם של ישראל, זה חילול השם. אז הקדוש ברוך הוא גם חילק לאומות העולם גם כן, שלא יהיה חילול השם. אבל עיקר התכלית זה עם ישראל, מכיוון שזה כבוד. לתת לאדם ניסיון שכזה זה כבוד. זה הכבוד שהקדוש ברוך הוא מכבד את האדם בזה שהקדוש ברוך הוא מציב לאדם ניסיונות, מציב לאדם, כי כאן הקדוש ברוך הוא מביא אותך למגרש של המשחק, של ההיאבקות, לקום נגד היצר הרע. ולכן כשאדם מקבל את זה בשמחה ומאמין שזה הקדוש ברוך הוא כאן בעצם מכבד אותי, אני כשיר לזה. אם הקדוש ברוך הוא לא היה רואה אותי כשיר לזה, אז הוא לא היה מביא לי את הניסיון הזה. סימן שאני ברחי, וכמה שהניסיון גדול, סימן שאני גם גדול. כמה שהמתאבק איתי הוא חזק, זה סימן שאני גם חזק. כמו שאמרתי כמה פעמים, הניסיונות של האדם, הם יכולים לתת לו שיקוף ליכולות שלו. היכולות של האדם נמדדים לפי הניסיונות של הבן אדם. נכון שלא תמיד האדם מנצח, אבל אתה בר הכי להילחם. זאת אומרת, גם אם לא תמיד אתה מנצח,
אבל כיוון שאתה בר הכי להילחם, לכן קיבלת ניסיון כזה, כך שגם אם הניסיון הוא קשה על הבן אדם, לפחות זה מבשר לבן אדם שהוא גם עוצמתי. וכמה שהניסיון עוצמתי יותר, זה גם מבשר לבן אדם שהוא גם כן עוצמתי יותר. הקדוש ברוך הוא יעזור, שבאמת נבין את הדברים ונפנים אותם, ונראה את רק את טוב השם, בכל מה שעובר עלינו, לראות רק את טוב השם. לראות איך הקדוש ברוך הוא חושב במחשבה, בעצה עמוקה, איך לגדל אותנו, להשלים אותנו, לפאר אותנו, לרומם אותנו, להצדיק את השכר הגדול שהוא רוצה לתת לנו. בדיוק כמו שהוא אמר ליעקב אבינו, מה אתה רוצה לשבת בשלווה? זה אתה לא הדבקת את השכר של העולם הבא שאני רוצה לתת לך. לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם? זה לא בתמיה, בניחותא. זה לא דיין, פשוט לא דיין, לא דיין. הם לא הספיקו, לא הספיקו. ולכן הקדוש ברוך הוא נותן עוד, לוחץ עוד, לוחץ עוד. כי השכר שמתוקן לך הוא שכר עצום, ולא הספקת להדביק אותו. והראיה שכאשר יעקב אבינו ישב במצרים 17 שנה, ויחי יעקב, חי כמו מלך. למה שם לא באה הטענה שלא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם? תייסר אותו גם שם. לא דיין לצדיקים מה שמתוקן, מבקשים לשם בשלווה. אז על זה ראיתי אור החיים הקדוש, לגבי דבר אחר, אבל נשלב את זה לפה. הוא אומר, למה יש צדיק ורע לו, צדיק וטוב לו? צדיק שכבר השלים את תיקונו בעולם, והוא חי רק בשביל סיבות אחרות, כדי להורות אחרים וכו' וכו'. צדיק וטוב לו, כי הוא כבר השלים את היעד שלו, ואין סיבה לייסר אותו בשבילו. לכן יעקב אבינו, עד ה-17 שנה הזה היה צריך לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם, ללחוץ עוד כדי שידביק את העולם הבא שמוכן לו. אחרי שהוא השלים את זה, אז כבר ויחי יעקב בעצם ה-17 שנה, כי זה היה כבר לאחר השלמת תיקונו, לסיבות אחרות וכיוצא, אז לכן כבר יכול לחיות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חיים הקשר אומר, אפשר לדבר לקופי.